היי, שלום כולם. אני נילי הרו, מתמודדת מספר 9, מיס פרוגרס 2017. אני לא מאמינה שזה קורה. אוקיי, קצת עליי. אני גדלתי פה ביישוב ליד ירושלים. אני הכי קטנה מבין 7 ילדים. כן, שמעתם נכון. יש לי 6 אחים ואחיות. אפילו יש לי 7 אחיינים כבר. אני כרגע סטודנטית באוניברסיטה הפתוחה, לומדת פסיכולוגיה התנהגותית. אחד הדברים הכי מעניינים בעולם, אני רק אגיד לכם. ובצד, אני עובדת בדוגמנות. ומה שאני אוהבת לעשות לבילויים זה לצאת עם חברות, עם ידידים. אני ממש ממש אוהבת כל סוגי אמנות, אפילו לאפות נקרא לי אמנות. כאילו, לכתוב שירים ולפסל ולצייר עם אקריליק. ואני פשוט אוהבת להכין דברים, אני מרגישה שבאמת הבאתי משהו לעולם הזה. זה משהו ממש חשוב בשבילי. וכן, שמעתם, יש לי מבטא, אי אפשר לא לשמוע. ההורים שלי עלו מקליפורניה לארץ עם אחים הגדולים שלי, אז שפת האם שלי זה אנגלית. אפילו שכן, נולדתי וגדלתי פה, ועשיתי שירות צבאי. אבל כן, אני לא מאמינה שזה קורה, מיס פרוגרס הזה. אז בבקשה, בבקשה תצביעו לי. נילי הרו, מתמודדת מספר 9. ויאללה, אני חייבת לעוף.